מה קורה ליעקב כשהוא שומע שיוסף חי? האחים חוזרים ליעקב, היה להם מסע משנה חיים. שם הם הוכיחו שהם כבר לא אותם אחים שמכרו את יוסף. הם הצטערו על מה שקרה, דאגו לבנימין ויוסף התוודע אליהם. הם עשו דרך והתקדמו מבחינה מוסרית, אבל היה עוד אתגר גדול לפניהם. עוד תיקון לעשות. הם היו צריכים לחזור לכנען ולהודיע ליעקב את החדשות המסעירות. ומן הסתם, הם חששו לספר לאביהם שיוסף חי. זה עלול לפתוח מחדש את סיפור המכירה, ואולי יעקב יגלה שהם מכרו את יוסף ושיקרו לו כל השנים. בנוסף, יעקב כבר לא צעיר, ומידע כל כך מטלטל עלול להשפיע עליו פיזית או נפשית. ויגידו לו לאמור, עוד יוסף חי, ויגידו ויאמרו. הם שני ביטויים שאומרים אותו דבר. צריך להיות או ויגידו לו או ויאמרו לו. האור החיים אומר על זה שגם בשורה טובה צריכה הכנה. הכפילות ויגידו ויאמרו מלמדת שהם בישרו ליעקב את הבשורה בשני שלבים. שלב ראשון, יש בשורה טובה, והלב מתכונן בשלב הזה לשמוע אותה. שלב שני, שמיעת הבשורה עצמה. הבעלה היא כפולה. מצד אחד קשה להאמין שהוא חי עכשיו, וזה מידע שקשה להקל אפילו אם הוא משמח, כמו שאמרנו קודם. ומצד שני, נוצרת פה מיידית בעיית אמון. איך אפשר להאמין שהאחים דיברו אמת כשסיפרו שמצאו את הכותונת מלאת הדם, וגם עכשיו מדברים אמת שהוא חי? גם זה יכול לעשות התקף לב. בתוך המצב הפיזי הנפשי הקשה הזה, עכשיו תור אחי יוסף להוכיח שהפעם הם דוברים אמת. ולכן בפסוק הבא האחים מנסים לשכנע. הם סיפרו ליעקב את כל דברי יוסף אשר דיבר אליהם, בתקווה שהמידע ישכנע אותו. זה לא הרגיע את יעקב. רק לאחר ראיית העגלות יעקב מאמין ורוחו שבה אליו, ותחי רוח יעקב אביהם. למה ראיית העגלות משכנעת אותו שיוסף חי? יש מדרש שאומר שיוסף ויעקב למדו יחד פרשת עגלה ערופה. ויוסף רמז והוכיח ליעקב שהוא באמת חי דרך שליחת העגלות. מדרשים אחרים הולכים בכיוון יותר פשטני, שאומר בוודאי אין עגלה יוצאת ממצרים כי אם על פי מלכות. כלומר, לא ייתכן שהבנים היו מביאים לי עגלה ממצרים בלי שהמלך היה שולח אותה, וזה כנראה הוכחה לכך שיוסף אכן חי. ברגע שיעקב מפנים את העובדה שיוסף חי, הוא מיד רוצה לרדת למצרים ולראות את בנו לפני מותו. אז מה קורה ליעקב כשהוא שומע שיוסף חי? שלושת הפסוקים מתארים את תגובתו של יעקב, טומנים בתוכם כל כך הרבה רגשות של יעקב, כאב, שמחה, הפתעה, חוסר אמון, ולבסוף החייאת הרוח ותקווה לפגוש את הבן האבוד. שבת שלום.